היום מציינים את היום הבינלאומי לשוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות במטרה להגביר את המודעות להנגשת מקומות עבודה וליצירת סביבה ידידותית שתקל על חייהם. ביד שרה לא חיכו ליום מיוחד בשביל להרים את הכפפה. הנה אורי שרייבר שנעזר באורי או אורי? אורי. אורי. שנעזר בשירות המיוחד נכונית תור של עמותת יד שרה לבעלי מוגבלויות. ומיטל הלפנבאום. תנחומיי, מתנדבת ביד שרה. זאת אומרת, כל יום את צריכה להסביר למישהו איך אומרים את השם שלך, נכון? כן, יש לזה גם משמעות בגרמנית. הלפן זה עזרה, באום זה עץ בגרמנית. זהו, רציתי להגיד לך שאם זה היה הלפ, זה היה הרבה יותר, כן. כן. נגיש. נכון. אם אנחנו מדברים על זה. אוקיי. טוב. מה זה השירות שלכם, הנכונית תור? האמת זה יותר מנגישי דרך. שירות של הסעות, שמעשה רק בשנתיים האחרונות הוא התחיל, עוזר לאנשים שהם מאותגרי ניידות לצאת לחוצה, לנשום קצת אוויר, זה משהו יותר סולידי. זה מתחיל מגיל ה-10 עד גיל 70 פלוס, יוצאים 7 רכבים. אלה לא שירותי הסעה רגילים לכל מיני מקומות, קופת חולים או דברים... זה בנוסף לשירותי הסעה הרגילים, שבעצם אני גם מתנדבת בנכוניות של יד שרה, שזה בעצם להסיע אותם בין עם קופת חולים, לאירועים, כאלה ואחרים. אבל זו לא המטרה המרכזית של הפרויקט הזה. לא. זה כחלק מהמתנדבים שלמעשה לוקחים חלק בזה. במנגישי דרך יש גם מורי דרך, שמעשה הם מוודאים שהמסלול מתאים, בין אם זה שירותים עם נגישות, בין אם זה מתאים גם לאלה שמתקשים בהליכה. יוצאים 7 רכבים, 25 אנשים שצריכים סיוע, וגם מלווים. מאותגרי ניידות, מלווים, יש גם 7 נהגים, וגם 3-4 מורי דרך, קרוב ל-60 איש. כמובן שזה יוצר... רואה שחניתם שם ליד הכותל איפה שחנו המכוניות יוקרה אלה, אך לפני הפרארים. כן, זה... בגלל שזה רכב נגיש, ניתן להיכנס גם ישר עד לכותל. לא, אנחנו לא... איננו מן הצרה ביד שרה. כן. לאן נוסעים? שבוע... ב-14 בדצמבר יש נסיעה למצדה. גם וידאו באמת שיש נגישות להכל. לכל חג בערך יש איזה טיול כזה או אחר. ומנסים... יש הרבה אנשים פשוט שהם... את מתנדבת, נכון? כן. כי? זה הכל בהתנדבות. אני התחלתי להתנדב חצי שנה לפני שאחי נפטר. הייתי פשוט מסיעה אותו בעבר, והיה לי מאוד חסר המקום הזה של... אוריה, אלן מעניינים? כל דבש. כל דבש! אתה עושה שימוש בשירותיהם המיוחדים? כן, אני משתמש עם נכוניות הרבה. הם עושים עבודת קודש מעולה. אני נוסע איתם המון. לאן? אני אעשה איתם לאכל מנור המבטחים, אם אתה מכיר, מכבי תל אביב. בטח. הם לוקחים אותי לרעיונות עבודה. וואלה. שעכשיו אני מחפש עכשיו עבודה. איפה אתה רוצה לעבוד? אני רוצה לעבוד בתחום השירות, כי אני בן אדם מאוד חברותי, ואני בן אדם, יש לי כושר ביטוי טוב. בשירות טלפוני? כן. עבדתי בשירות בחברת ג'ון ברייס, ברחוב המסגר, שנתן מענה למשרד החינוך. כשאתה נכנס לרעיון עבודה, אתה מרגיש שמסתכלים עליך אחרת? לא, אני מרגיש שהם מסתכלים עליי כמו כולם. באמת אתה מרגיש ככה? כן. וואלה. כן. תראה מה יש, הכל עבוד. אני משמח לשמוע תשובה כזאת. אתה גם מרגיש את זה אחר כך במשכורת, את זה שרואים אותך כמו כולם? אני לא יודע, זה שאלה קשה. זה חסוי. זה חסוי, זה... בן אדם מאוד חברותי, אבל עדיין לא הגיע להשוואת משכורות עם חבריו לעבודה. כן. ספר לנו, לאן נסעת עם הנכונית טור? נסעתי איתם לאכול מנור המבטחים. אני לוקח אותם לקורסים שאני עושה בקריית אונו. אתה נסע גם לטיולים האלה שהם מגנים? כן. לאחרונה נסעתי איתם ביום שני האחרון לטרון. לטרון. וזה היה מאוד מאוד כיף. וזה כבר חברתי, נכון? זה מאוד חברתי, ואני מאוד אוהב את זה. למרות שאני הייתי מעדיף שיעשו טיול, את הטיול של חבר'ה צעירים, אבל... אז מה הטווח הגילאים באמת שיוצא? 10 פלוס עד 70 פלוס. אבל זה לאנשים שמתקשרים, אנשים שרוצים, יש גם את המוקד של ההצהרה, שבעצם קורא לאנשים, יש פרסום. אתם עכשיו מחפשים מתנדבים, נכון? מה שכן חסר לנו, מתנדבים, כן. זה משהו שברגע שיוצאים לטיול, אז מאוד קשה להסתנכן גם עם ההסעות הרגילות, כמו שציינו קודם, לגבי קופת חולים ו... מנורה וכל מה ש... אוקיי. אורי, לאן ממש היית רוצה לנסוע? לאן אני ממש רוצה לנסוע? וטרם נסעת?
הגיע לפה, מה, יותר מזה? אני אדם, מה יש לו, מה? אני רוצה לנסוע איתם לאילת. לאילת. לאילת, שיקחו אותי פעם לנתב"ג אם אני ארצה לטוס איתם. אני רציתי, חשוב לי לציין על מכונית שהם שירות בתשלום, אבל מסובסד. אני מאוד אוהב את האנשים במכונית, את האנשים המשבץ שאני... שהוא ממש, אני התחברתי אליו, הלכתי איתו למשחקים של מכבי, אני כותב למיילים, ואנחנו בקצר טוב. אז אם רוצים להתנדב, פשוט לפנות ליד שרה, ו... אוקיי, בסדר גמור. וגם אני, אם מישהו שומע אותי עכשיו, אני אשמח לשמוע על הצעות לעבודה, אני פתוח מאוד להצעות עבודה. דרך הפייסבוק שלנו יגיעו אליך, נעביר אליך. סבבה, סבבה. מיטל ואורי, תודה רבה שבאת. תודה רבה. מאיה בחוץ. אנחנו... בחוץ? הנה אני פה עם הפסלים המדהימים שאפשר היה לראות כאן מאחורינו. אתם מוזמנים לצאת אליי לפה כדי לראות.